שלום וברכה, כבוד הרב, מה שלומכם? ברוך השם, מחכים לך. ברוך השם, אני שמעתי את החכמולוג הזה שאומר שהוא חולק על הזוהר, ואני אני אוהב אנשים כאלה. אני אוהב אנשים כאלה, בגלל שאתה יודע שאנחנו ארגון של חסד הרב. אז אנחנו עוזרים לאנשים מסכנים לפעמים, שהם חולי נפש, ומנסים לעזור להם בכל מיני שיטות. יש אנשים שמסכנים, החיסרון היחיד שלהם זה כסף. אז עוזרים להם מתי שאפשר. יש אנשים שהחיסרון שלהם זה ידע. אז ברוך השם, מזכים את הרבים, מנסים ללמוד, ללמד אותם את התורה, ובעזרת השם מצליחים. אבל יש אנשים שפשוט חסר להם שכל. חסר להם שכל, והבעיה זה שאין להם מספיק שכל לדעת שאין להם שכל. אז הם פשוט אומרים כל מיני שטויות שהם קראו באינטרנט. קראו באינטרנט, לא רק השיעורים שלך הרב באינטרנט, תדע. יש גם הרבה שטויות באינטרנט. והרבה אנשים, לצערנו הרב, רואים את השטויות האלה, קוראים כל מיני דברים, ואומרים, כן, אתה יודע מה, אני חולק על זה. עכשיו השאלה באמת, אני שואל את כל האנשים האלה. האם פעם אחת, לא פעמיים, לא שתיים, לא שלוש, לא ארבע, לא חמש. האם פעם אחת, קראת וסיימת את כל הזוהר, לפני שחלקת, האם פעם אחת סיימת את הזוהר? האם פעם אחת סיימת את השס? פעם אחת, לא פעמיים, לא שלוש, לא ארבע, לא חמש, לא שש. פעם אחת סיימת את השס? שס בבלי, שס ירושלמי. האם אתה אפילו יודע כמה מסכתות יש בשס, אם אני אשאל אותך? האם פעם אחת סיימת את המשנה? יש לנו ילדים בגיל 11-12, באירוע שעבר שלנו, לפני כמה חודשים, אולי איזה 30-40 ילדים, ברוך השם, אולי יותר אפילו, כולם סיימו את השס משניות בשנה אחת. האם אתה בעצמך עשית את זה? זה חכם, זה חולק על הזוהר, חולק על רבי שמעון בר יוחאי, חולק על רב עובדיה, חולק על הסטייפל גאון, חולק על רב אלישיב, חולק על גדולי הדור, חולק על כולם, האם אתה פעם אחת סיימת את השס משניות כמו ילדים שהבאנו לאירוע, שסיימו את זה בשנה, האם אתה פעם אחת עשית את זה? לא, איך אני יודע? בגלל שרק בן אדם טיפש ומלא בגאווה עושה דברים כאלה. למה? בגלל שפשוט. לפני שבן אדם חולק על מישהו, קודם כל, אם הוא בן אדם חכם, הוא צריך שיהיה לו לפחות אותו דרגה של ידע. אותו דרגה של ידע על זה שהוא חולק עליו. עכשיו, אם אני נגיד רופא, ואני אומר שאתה יודע מה, אתם הבאתי לי מראיה מהרופא השני, ואני חולק עליו, למה? אנחנו שתינו למדנו אותו דבר, הלכנו לבית ספר אותו זמן, יש לנו אותו כמות של ניסיון, ואני באיפה שאני נמצא, והידע שיש לי, אני חולק עליו, יש לי את הזכות הזאת. אם אני עכשיו, בעולם שעבר שהייתי בעולם העסקים, הייתי, אתה מביא לי חברה, לתוך 10-15 דקות אני יכול להגיד לך כמה היא שווה, כמה אפשר להשקיע, מה כדאי להשקיע, אם כדאי בכלל להשקיע. אם אתה נותן לי איזה יום-יומיים, אני יכול להגיד לך כמה כסף הבעלי בתים גונבים. לא עושים, גונבים מהחברה. גם את זה אני יכול לעזור לך. למה? זה היה העסק שלי. עכשיו, אם אתה בא אליי, אתה אומר לי, אני יודע יותר ממך. האם יש לך 20 שנה ניסיון בעסקים? יש לך, האם עשית מיליארד דולר בעסקים? לא, אני כן. אז אם אתה בא, מתחרה איתי, אז אין לך מה להתחרות. למה? אני עשיתי, אתה לא עשית. עכשיו, אתה בא לגדולי עולם, לכל החכמים שהיה לנו במשך מאות שנה, שאמרו שהזוהר הוא קדוש וטהור ומדהים, וצריך וחייב לקרוא אותו וללמוד אותו מתי שאתה מגיע לדרגה הזאת. ואתה אומר, לא, הם לא יודעים כלום. אז לא רק שאין לך את הידע של רבי שמעון בר יוחאי, לא רק שאין לך את הידע של התלמידים של רבי שמעון בר יוחאי, אתה אפילו לא בדרגה להיות תלמיד של הרב עובדיה, לא אפילו בדרגה להיות תלמיד של אף אחד מחכמי ישראל, אתה אפילו לא בן אדם שבעל ספר, אבל אתה אומר שאני חולק על מה אתה חולק? אתה יודע מה זה? חוץ ממה שקרית, את הבלוגים שקרית, קראת באינטרנט, שבקושי אפילו הבנת מה אתה קורא, מה אתה יודע? אז באמת, בוא קצת נרגיע את הגאווה, ובוא, על מה אנחנו חולקים? יש כל כך הרבה בעיות לעם ישראל, ואתה מצאת את הבעיה מספר אחד לחלוק על הזוהר או איזשהו חלק מהתורה, מתי שגדולים ממך,
גדולים ממך, גדולים ממה שאתה יכול להיות אפילו, אמרו שזה קדוש וטהור? איך אתה יכול להרשות לעצמך לבייש את עצמך ברבים? לפחות אם אתה עושה את זה באופן אישי, וזה רק במוח שלך, רק אתה והקדוש ברוך הוא יודעים שאתה סתום. אבל אתה עושה, מבייש את עצמך, מבייש את המשפחה שלך, מבייש את כולם, ואתה מראה לכולם כמה אתה טיפש? למה? למה אתה עושה את זה לעצמך? למה? לא חרם עליך? לא חרם, אתה לא ממש, כאילו, לא מרחם על עצמך לבייש את עצמך עם טיפשות כזאת? איך אתה יכול ללכת לרופא, לבן אדם שרואה חשבון, לעורך דין, לאיזשהו בעל מקצוע עם ניסיון, ואתה אומר לו, אתה לא יודע מה אתה עושה, אבל אני יודע. איפה, איך אני יודע? אני ראיתי בלוג. ראיתי בלוג באינטרנט, ראיתי מישהו כתב איזה כתבה, 5 עמודים, ואני החלטתי שאני יודע עם יותר מ-20 שנה ו-30 שנה של ניסיון שלך. אתה עושה את זה לעצמך? אתה פשוט הופך את עצמך לבן אדם שהוא חולה נפש. אז אני אתפלל אליך, בבקשה תשלח לי את השם שלך, אני אתפלל אליך, ובעזרת השם נעזור לך. בעזרת השם התפילות שלו יתקבלו ונעזור לך. סתם להגיד דברים כאלה, אתה פשוט מבייש את עצמך, ואתה אומר לעצמך, פשוט, שאתה יודע יותר מגדולי ישראל, וכל השטיות שאומרים, והוא לא כתב וכן כתב, כבר עברו על זה חכמי ישראל, חכמים ממך, חכמים ממה שאתה יכול להיות, ואמרו שהזוהר הקדוש הוא קדוש וטהור. ותדע לך, אם בן אדם חולק על הזוהר, הוא חולק על גדולי ישראל, ואם הוא חולק על גדולי ישראל, קל וחומר הוא חולה גם על קטני ישראל, אפילו הרב של הציבור שלו, הרב של הקהילה שלו. ואם הוא חולק על הרב של הקהילה שלו, יחלק על הרב שלו, הרב המובהק שלו, אם בכלל יש לך רב. ואם הוא חולק על הרב שלו, הוא גם יחלוק על גדולי ישראל שחיים עכשיו, וחיים לשעבר, והראשונים, והאחרונים, והגאונים, והתנאים, והמורים. הוא יחלוק על משה רבנו. משה רבנו יכול לבוא אל הביתה. שלום, אני משה רבנו. לא, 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 אתה לא משה רבנו. אני מכיר את משה רבנו. לא, אני משה רבנו יגיד לך, לא, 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 אני מכיר אותו, לא נראה כמוך, הזכה שלו יותר ארוך. כאילו, זה חולי נפש, תרחם על עצמך, תרחם על המשפחה שלך, למה אתה עושה את זה לעצמך, למה? חרם, חרם, תפסיקו עם השטיות שלכם. יש חכמים שמסרו את הנפש שלהם במשך עשרות שנים, למדו תורה, 80, 90 שנה, יום ולילה לא ישבוטו. ואתה אומר שאתה יודע יותר מהם בגלל שאתה קראת איזה בלוג, איזה כתבה, איזה משהו, איזה שעשה העתק הדבק ב-25 מקומות ואפילו לא קרא אותם, ואתה אומר שאתה יודע מהם, תפסיקו עם השטיות. יש ברוך השם הרבה ידע בעם ישראל, ופשוט, אנחנו יודעים מה האמת ומה לא. הדברים שלך מדהימים כתמיד, אבל אני חושב קצת פרגנת יותר מדי, שהוא קרא בלוג וחמש עמודים, לכן אני כבר אומר, הוא כותב כאן שהוא ילד בן 14. איי, איי, איי. ולמה הוא אומר? למה? כי אבא שלי אמר לי. איי, אתה רואה? כבר יותר גרוע מקורונה. כבר יותר גרוע מקורונה. אפילו לא צריך לגעת בבן אדם וכבר מדביק אותו. תגיד לאבא שירחם על עצמו, הוא הורס את הבן שלו, הוא הורס את המשפחה שלו, הוא הורס את הזרע שלו. מסר נפש להביא אותך ולגדל אותך בעולם, ופשוט הורס אותך וקורע אותך, הופך אותך לכופר בעיקר. איך אתה יכול לעשות את זה לעצמך? זה משהו שצריך להבין. יש זמן שחייבים לכבד את אבא ואמא, אבל יש זמן שאסור. מתי שאבא ואמא אומרים לך ללכת נגד גדולי ישראל, נגד התורה, אסור לשמוע עליהם, אסור לכבד אותם. אז לא אומר לך עכשיו לצעוק עליו או להשפיל אותו או משהו כזה, אבל פשוט בדבר הזה, אבא שלך היקר פשוט טועה, ואין לו מספיק ידע להגיד דברים כאלה, בגלל שפשוט, כמו שאתה בעצמך מציג את עצמך כחולק על הזוהר בגיל 14, שאפילו לא קראת את המסתבר שלא אפילו סיימת, אפילו חצי מהשש משניות. חצי מהשש משניות, אפילו לא כל השש משניות. קל וחומר שבא בישש ירושלמי, אז למה? למה לעשות זה לעצמך? תרחם על עצמך, תלמד תורה ותראה שלא רק שהכל אמת, הכל ברור והכל מובן. ואין סיכוי בעולם שגדולי ישראל טעו בזה. אין סיכוי. אמת, דברי אמת. לגבי הנושא הזה, אנחנו רק נשלים כאן את הנקודה של מחלוקת על הזוהר. אנחנו מכירים את כל הדברים, את כל הדיבורים, השמות שהזכר, שם אחד שהזכרת, ואפילו יותר מהשם הזה, על קטעים מסוימים בזוהר שבאו ופולמסו אותם, והפולמוס הזה כבר 500 שנה. אבל אחרי שגדולי הדורות, ביניהם, הגאון בן איש חי, כל רבני משפחת אבוחצירא, לדורותיהם, עד היום שחיים איתנו,
כל גדולי הדורות, אם זה מרן הרב עובדיה, הרב כדורי, הרב שרבי, המקובלים והלא מקובלים, הספרדים והאשכנזים, בעל הלשם, שהיה מקובל אדיר בזמן של הבן איש חי, שהוא סבא של הרב אלישיב, וכל הגאונים באו ואמרו, זה הספר הקדוש. אז אתה אומר לי, כן, אבל מצאתי איזה רב אחד שגם הוא לא מאמין בזוהר. מצאתי איזה מישהו נידח אי שם בתימן שהוא קשור, הלו, תצא מהטעות הזאת, תצא מהדמיון הזה. התורה תמיד אומרת לנו את הכלל, את הכלל. אחרי רבים להטות. ופה זה גם רוב איכות וגם רוב כמות, ודעת המיעוט הזאת בטלה ומבוטלת. עוד דבר שאפשר להזכיר, פשוט אם אתה רוצה להבין, תקרא את הספר של, של הרוחות מספרות. רוחות מספרות פשוט יראה לך לא רק את הגדולה של חכמי ישראל, אבל יראה לך כל מיני סודות שידעו חכמי ישראל איך לדבר עם אנשים, עם מלאכים, עם, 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 עם השכינה בעצמה. רוחות מספרות, וזה זה פחות מ-100 שנים. פחות מ-100 שנים זה לפני 60 שנה, 70 שנה הוא כתב את זה. קצת יותר אולי. אז זה, תקרא את הספר רוחות מספרות. מתי שאתה מגיע לפרק 38, קצת תפחד, בגלל ש... או קצת הרבה תפחד, תלוי כמה חוכמה יש לך. אז תראה מה התלמידים של הזוהר, מה הם ידעו, איזה גודל הם היו, איזה גודל הם היו, ואז אתה יכול להבין כמה המורה, אתה מבין, כאילו, איך אנחנו יודעים אם בן אדם הוא גדול, מי התלמידים שלו? מה הפירות שלו? מה הפירות שלו? עכשיו אני יודע שאתה רק ילד בגיל 14, אז קל לשכנע אותך לעשות דברים לצערנו הרב, אתה עוד קל, עוד לא הגעת לאיפה שאתה יכול להגיע, אבל אם אתה תמשיך ללכת בזרם שהוא נגד עם ישראל, נגד חכמי ישראל, נגד התורה, אתה לא תגיע רחוק, פשוט תגיע לעולם של כפירה, ואני מרחם על אבא שלך שעשה לך את זה, בגלל שזה פשוט, הוא פשוט רצח אותך באופן רוחני. אז כדאי לך ללמוד לפני שאתה פשוט פוסק, ולא סתם להגיד שטויות כמו שאתה אומר, הנה הוא כתב פה זוהר עבודה זרה. אתה יודע, אתה חייב לדעת שבתוך הזוהר יש גם מקום שמדברים על גיהנום ועל כף הקלע ועל חיבוט הקבר, ואם תדע כמה אתה תסבול בשביל הכתיבה הזאת, אתה פשוט תפקה חודשים על מה שכתבת עכשיו. ואני לא ראיתי את כל מה שכתבתי לפני ואחרי ומה שקודם במקום אחר. רק על מה שכתבת עכשיו, כמה אתה תסבול. אני עשיתי על זה 3 סרטים. סרט על חיבוט הקבר, סרט על עניין של תיקון הברית, שאין לי ספק שאתה מוציא זר לבטלה, בגלל שרק אנשים שהם ככה עושים את הדברים האלה, וסרט על גיהנום. כדאי לך לראות את הדברים האלה, הבאנו מקורות גם מהזוהר וגם מאות מקורות, ברוך השם, במשך השנים שאספנו עם הרב אפרים, וברוך השם, אתה תדע לך שאתה עושה דברים כאלה, אתה פשוט הורס את עצמך. אתה הורס את עצמך. למה? מה אתה מרוויח מזה? מה אתה מרוויח מזה? לא מרוויח שום דבר. תלמד, ואז תראה שברוך השם הכל ברור, הכל ידוע, ובעזרת השם, אתה יכול להצליח, לצאת מהדבר הזה. כן, ולגבי אלו שכותבים מה הוא בסך הכל ילד בן 14, תדעו לכם, כופר לא משנה באיזה גיל, הוא מדבק. יש כפירה, ולכן הרב היה צריך לדבר כאן בחריפות, בתקיפות, ולא משנה גם אם הוא גיל 7. זה רק מראה על הטיפשות, שהוא עדיין לא מושלם בדעה ובשכן, וכבר מדבר שטויות ככה על הזוהר. ולכן מומלץ לך, כן לקרוא את הספר, רוחות מספרות אפילו שאתה בגיל 14, כי אתה נמצא בעמקי התומה, אם אבא שלך כזה, אני לא יודע איפה אתה יכול להגיע. אומרים שהתפוח לא נופל רחוק מהעץ, פה ככל הנראה זה יותר קרוב לסברס עם קוצים. לא ייפול רחוק מהעץ, אתה חייב לדעת וללמוד את הדברים הללו, ולהיזהר ולהישמר. אני מברך את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה, הקדוש ברוך הוא ימלא בשונות ליבם, לטובה ולברכה, שבכל מה שיפנו
ישכילו ויצליחו. יזכו עוד לעשות כאלה וכאלה. הדין תורה לאדירה, אמן ואמן.